האורחת הבאה שלנו באה מפריז, אבל בעצם יש המון דברים להגיד עליה, זה ייקח יותר מדי זמן, ולכן אני פשוט רוצה להזמין אלינו עכשיו את ריקה זרעי, בבקשה. שלום, ריקה. שלום, גבי. תגידי, בצרפת את ריקה או ריקה? לא, אני ריקה. את ריקה? כן, בעצם אתה צודק, ריקה. ככה קוראים לך. הם תמיד אומרים את המשקל... את המלרע. מלרע. ריקה, לפני שנתחיל את השיחה שלנו, ונראה גם בעצם מה קורה לך ומה את עושה בימים אלה, אני רוצה שנגמור עם עניין אחד. אני בטוח ש... מה זה? לא שנגמור, אבל שנעבור עליו. אני בטוח שבקרב למעלה מ3 מיליון האיש שצופים בך ובי עכשיו, יש לא מעטים שאומרים, מה יש לטלוויזיה הזאת? כל פעם שמגיע לארץ, אחד היורדים האלה שהצליחו בחוץ לארץ, הם מזמינים אותם לטלוויזיה, ועושים להם קבלת פנים יפה, ואין ראש כבר לדבר הזה. אז אני רוצה שתעני עכשיו על השאלה הזאת, במקומי. אתה בסדר? צודק, גבי. צריכים לדבר על זה, אתה בהחלט צודק. אני לא מסכימה, אני לא... יכולה להסכים לעובדה שלי אפשר לקרוא יורדת. 25 שנה את לא בארץ כבר. כן, אבל כל יהודי באירופה, כל ישראלי שנוסע וחוזר, יכול לספר לכם ולך מה אני עושה בעולם כולו למען מדינה שהיא תמיד מדינתי. יורד נחשב למי שבגופו אינו חי בארץ. לא, לא נכון. יש ישראלים שחיים בעולם כולו, ואני ישראלית שחיה במקום אחר בעולם, או במקומות אחרים בעולם, אבל מה שאני עושה, אף אחד לא מינה אותי, אני מיניתי את עצמי. אני רוצה לומר לך שהרגע הזה, השנייה הזאת, בצרפת, אני בתוכנית טלוויזיה, ואני מופיעה הרגע לפני 56 מיליון איש. תוכנית שקוראים לה אלה הם חייה, תוכנית של 2.5 שעות, ומתוך 2.5 שעות אני מדברת 1:20 על ישראל. עכשיו אני צריך הוכחה שאת באמת ריקה זרעי, כי את נראית יותר מדי טוב, וכיוון שאני זוכר, אני זוכר... לא, הרכילות אומרת, לא מדברים על גילה של אישה בפניה, אבל כך וכך שאלו אותי לפני שנכנסתי לפה, אז בת כמה ריקה זרעי, ואמרתי שאני לא יודע ולא אכפת לי כי היא נראית נהדר. אז אני, זה יום ההולדת שלי. מזל טוב, כמה? יום ההולדת שלי, כמה? זה שכחתי. עכשיו, ריקה זרעי אומר להרבה מאוד ישראלים שירים כמו כל אורלוגין וגן השקמים. לפני שנמשיך, אני באמת רוצה להיות בטוח שאת עוד יודעת לשיר את גן השקמים למשל. אתה צודק, למה לא? אז רגע, דוד, מה דעתך דו מינור? אוקיי? זאת ריקה זרעי ולא מתחזה כפי שהיא נראית. בספר הראשון שלך שכבר התפרסם וכבר כולם יודעים עליו, התעסקת הרבה מאוד בענייני הגוף הבריא בעקבות מה שקרה לך, וזה באמת סיפורים ידועים. הספר השני, החדש שלך, עוסק יותר בענייני הנפש. וכיוון שהרי לא נוכל להיכנס ככה בפרוטרוט, הייתי רוצה שבאמת נתרכז בעניין עצמו. מה בעצם את אומרת על הקשר הזה שבין גוף בריא ונפש בריאה, ואיך את מיישמת את זה בפועל? תת ההכרה זה משהו באופן עקרוני שאי אפשר להגיע אליו. אבל מצאו מבחינה מדעית שאיך שמתעוררים בבוקר ואיך שנרדמים בלילה, יש דרך להיכנס, להשפיע על תת ההכרה. ואז יש שיטה שעליה אני מדברת בספר. ספרי לי על השיטה הזאת בקצרה, אם את יכולה. הנה, כשאני רוצה משהו לעשות בחיים, לקנות דירה, למשל. להבריא, להכיר מישהו. לא, בוא נעשה לך את זה קשה. את רוצה לקנות דירה ואין לך כסף, אין לך גרוש. בסדר. אוקיי. אז אני יכולה לספר לך את, את הסיפור שלי. בקצרה. אני בצרפת קניתי בית קטן, זה הבית הראשון שלי, בית פצפון, שעלה מעט מאוד כסף, ולא היה לי לשלם. אז הלוויתי כסף, וכעבור שנה הייתי צריכה להחזיר. לא יכולתי להחזיר. הסכימו להמשיך עוד פעם את החוב. בשנה הבאה, אותו הסיפור לא יכולתי. ובשנה השלישית אמרו לי, גבירתי, צריכים להחזיר.
ואז אני הייתי ממש בייאוש, והתחלתי לעבוד לפי השיטה הזאת. ואמרתי לעצמי, מה אני יכולה לעשות, איך אני יכולה להצליח. ואז אני שרתי פתאום, 4 חודשים אחר כך, את שיר קזצ'וק, ואיתו לא היה לי בכלל יותר בעיות של כסף. תאמר לי, מה פתאום? היה לך מזל. את שר פתאום קזצ'וק, היה לך מזל. איך מקצוע את זמרת, את שרה? לא, לא גבי. לא בכלל לא. מדוע לא? מפני שאני את השיר קזצ'וק רציתי מאז 10 שנים לשיר. וכל פעם אמרתי, מדוע לא נקליט את השיר הזה? ולא הקלטתי אותו. וכשהתחלתי לעבוד על עצמי, עם השיטה הזאת, שבה אני עושה לעצמי דמיון בראש, כשאני רואה את עצמי מצליחה, כשאני רואה את עצמי בבית שאותו אני רוצה, כשאני רואה את צבע הקרים בסלון שלי, כשאני רואה את הדשא בגן שלי, פתאום באים לי גם רעיונות וגם אומץ, ומה שרציתי לעשות מאז 8 שנים ולא עשיתי, פתאום אז הצלחתי לעשות. באופן מאוד פשטני, אני רוצה עכשיו לקנות טירה בעמק הלואר, מה שאני צריך לעשות זה לעצום את העיניים ולדמיין את הדשא ואת הפסלים ואת הקירות, ואני אגיע לזה? אם אתה ממש מרגיש שאתה בבית הזה, אם אתה ממש חש את העונג, את התענוג, את הסיפוק הלב, ואתה רואה את כל זה בכל הפרטים, אז תת ההכרה שלך, תת המודע שלך, ימצא את התשובה איך לקנות את הבית הזה. ושתת המודע שלך, הוא יודע, יש לו את התשובה. עכשיו, כמובן שחוץ מהראש, עדיין הגוף צריך לקבל את הטיפול הנכון. וכיוון שבאמת אני חייב להעיד שאת נראית באמת נפלאה, תאמר, אולי את יכולה, מה אני אומר את זה פעם רביעית, את יכולה אולי לשתף אותי בדקה שנותרה לנו, בכמה עצות קטנות מהניסיון האישי שלך, ולהדגים לי איך נראה סדר היום שלך, נגיד מרגע ההשכמה, לא עד הלילה, כי בטח זה הרבה דברים, אבל לפחות מבחינת הדברים הכי נכונים שאת עושה. אני קמה בבוקר, לפני שאני ממש יורדת מהמיטה, אני חושבת או על בעיה חשובה שיש לי, או על סדר היום, בשיטה שאני דיברתי עליה. אני לא הייתי יוצא מהמיטה אם הייתי חושב על הבעיות שלי בבוקר. להפך, עם השיטה שלי אתה תצא מהמיטה כמו אריה. אחר כך אני מיד הולכת לחדר אמבטיה, ואני מתיישבת במים קרים. קרים, קרים? אמבטיה תשיבה, כן, מברז, אבל קרים, קרים. יש לך חיים קשים, ריקה. בכלל לא, חיים יפים עוד, אני נראית מישהו שסובל. את תדע לך שאם בן אדם רזה ועצבני, אז יושבים 3 דקות, ואם קצת יותר שמנמנים כמוני, יושבים 5 דקות. זו סיבה טובה לרזות גם. אני אומרת לך שזה תענוג. כן. אל תצחק. מה את אוכלת הדבר הזה שם? הרגע, אני שותה מי חימר. מי מה? חימר. בוץ? בוץ כזה נהדר שמנקה את הגוף באופן בסיסי. שמים בלילה כפית של ארג'יל בתוך... ארג'יל זה מה בעברית? חימר. זה מה שעושים מזה, את הקדים ואת הדברים האלה? כן, הירוק. שמים בתוך כוס מים ונוטים, לא עושים שום דבר. למחרת בבוקר מערבבים ושותים, וזה מנקה את הגוף. תעשה את זה. אתה לא זקוק, אתה יפה, אתה פועל, אבל... קצת בוץ ירוק לא יכול לעזור לי? בטח שיכול, לכל בן אדם עוזר. ואחר כך ארוחת בוקר על תאורת הטבע וכו'. לחם חי ושותים תה של עלים ולוקחים דבש שלא מפוסטר. לא, אני כבר לא מרוכז במה שאת אומרת, כי הבוץ הזה כבר הוציא אותי מהריכוז, אבל אני מבין. השאר נמצא כמובן במקום שבו אפשר לקרוא את זה הרי, נכון? אני חושבת. ריקה זרעי, אני אשתדל לזכור את העצות האלה, ובעצם פה רציתי להיפרד ממך, אבל יש איזה מין רחש בקהל של כמיהה לשמוע את כל גן השקמים. ולא להסתפק בשתי השורות. את מוכנה לעלות ולשיר? אני בהחלט מוכנה, אני מאוד מאוד אוהבת את השיר. אפילו הקלטתי אותו באירופה. מה טוב. ואני רק מקווה שאני אזכר בכל המילים, ואם לא, אני מקווה שהצופים בבית והצופות ישירו יחד איתי. ריקה זרעי, תודה רבה. להתראות וגן השקמים. בבקשה, דוד קירושלים.